בשבת הזאת אנחנו נקרא פרשת ויקרא. אומרת התורה הקדושה ויקרא אל משה וידבר אדוני אליו מאוהל מועד לאמור אדם כי יקריב מכם קורבן לאדוני מן הבהמה מן הבקר ומן הצאן תקריבו את קורבנכם. אם עולה קורבנו זכר תמים יקריבנו את פתח אוהל מועד קריב אותו לרצונו לפני אדוני ושמח ידו על ראש העולה ונרצה לא לכפר עליו. זה הפסוקים רבותי שפותחים את פרשת השבוע שלנו. מה שאנחנו צריכים לדעת זה דבר אחד גדול מאוד מאוד. כשמדברים על קורבנות, בדרך כלל שאתה מדבר על קורבנות, או שאתה קורא על פרשת קורבנות, או שאתה לומד דיני קורבנות, מי שלמד פעם מסכת זבחים, או שמי שמגיע לחומש ויקרא, יש כאלה שפשוט נעלמים. אומר, בואי נה, זה פרשה משעממת. לא מבין כלום. אם לא תלמד, איך תבין? בטח, אי אפשר להבין שום דבר אם לא לומדים עליו. רגע שלומדים, מוצאים את העניין הגדול. אבל אנחנו יכולים לשאול את עצמנו שאלה מאוד גדולה. הרי התורה ניתנה לעד ולעולמי עולמים, זאת התורה לא תהיה מוחלפת, שום דבר לא משתנה בתורה. ואם התורה דיברה על קורבנות, וזה משהו שבעוונות הרבים איננו, בגלל העוונות שלנו שנחרב את המקדש. מה זה נוגע להיום? מה אני קורא את כל זה? מה זה עושה? אין לנו את זה, בעוונות הרבים, כן, אבל אין לנו. אז מה, התורה חלילה דיברה לזמן מוגבל? הרב רואה את ברך ידע, אלה פקודי המשכן, משכן העדות. אומרים חזל, מה זה משכן, משכן? למה פעמיים משכן? אלה פקודי משכן העדות, מה זה פקודי המשכן, משכן? מה זה חזרת פעמיים? אומרים חזל, למה משכן, משכן שנתמשכן בעוונותיהם של ישראל? בעולם יודע מראשית אחרית, יודע שעם ישראל יחטאו, יודע שיהיה חורבן ויהיה עד בית המקדש השלישי שיבנה במהרה בימינו אמן. אז מה כל הפרשות האלה של הקורבנות נוגעים לי להיום? אני רוצה תורה מלשון הוראה, משהו שידריך אותי, יכוון אותי. מה אתה מדבר איתי על קורבנות שאני לא שם? אז קודם כל צריכים לדעת יסוד גדול שיש לנו דבר שנקראון של מאפרים שפתנו והגמרא אומרת שמי שבע בזמן בית המקדש קיים כשהיה בית מקדש אדם חטא בקורבן בחטא שיש בו זדונו קראת שגגדו חטאת אז ממנו הביא קורבן חטאת ומתכפר לו ויש קורבנות אחרים של אשם ויש קורבן שלמים ויש קורבן תודה ויש קורבן עולה כל הקורבנות כולם ויש מנחות כל הדברים הללו אומרת הגמרא זה בזמן מקדש קיים שאין מקדש קיים ונשלם מאפרים שפתנו שפתיים שלנו, שפתיים שלנו כשאני קורא, אומרת ומראה, הקורא קורבה פרשת חטאת, נחשב לו כאילו קריב חטאת. קרא פרשת עולה כאילו קריב קורבן עולה. אז זה קיים עדיין גם היום, קודם כל. אז זה לא נעלם מאיתנו, אנחנו קוראים היום פרשת הקטורת. יש לכל אחד מעלה כאילו קטיר קטורת, מעלה גדולה ועצומה. זוהר הקדוש שומר, מעלת הקטורת גדולה ועצומה, מגרש. כוחות עשית רע חרה ומונע מגפה ויש לזה כוח של עושר, מקטורת מעשרת. אז הוא הקדוש כותב שאם בני אדם היהודים מהמעלת הקטורת היו לוקחים כל מילה שלה ושמים עליה כתר מזהב. עד כדי כך. אבל אנשים קוראים את זה במרוצה וזה חבל. לאט לאט, לאן אתה מהר? עוד דקה, לא יקרה שום דבר. אז לדעת שמי שקורא בבוקר קורבנות לפני התפילה, מעלתו גדולה ועצומה. הרבה ישר מתחיל עודו. קרא את הקורבנות. כן, קורא קודם כל לפני זה את פרשת העקדה. זה מעלה גדולה ועצומה, להתחיל את התפילה כמו שצריך, מתחילה ועד סוף, לקרוא את הקורבנות וכן על זה הדרך. זה דבר ראשון. והדבר שני צריכים לדעת רבותיי, שהקדוש ברוך הוא צלמה אותנו, ויקרא אל משה, וידבר אדוני אליו מאוהל מועד לאמור אדם, כי יקריב מכם קורבן לאדוני, מן הבהמה, מן הבקר, מן הצאן, תקריבו את קורבנכם. מה זה אדם כי יקריב מכם? אדם כי יקריב, מה זה מכם? אומר הקדוש ברוך הוא, דע לך שעיקר הקורבן זה אדם כי יקריב מכם. אתה צריך להקריב את עצמך. צריכים לדעת שהרמב״ם כותב, וכך להלכה, שאם מישהו הביא קורבן על חטא שהוא עשה, והוא לא התוודה, ולא הביע חרטה וקבלה לעתיד, תשובה שלמה, קבלה, וידוי וחרטה, הקורבן שלו עליו נאמר זה והרשעים תועבה. הקורבן שלו לא שווה כלום. ואומר הרמב״ם שחייב אותו אדם להרגיש שכל מה שנעשה עכשיו בקורבן הזה, סקילה, שריפה, הרג וחנק נעשה בקורבן, היה צריך לעשות בו. רק השם רחם עליך ונתן במקומך את הבהמה הזאת. זאת אומרת, אדם כי יקריב מכם, אתה צריך לדעת שאתה אמור להקריב את עצמך לקדוש ברוך הוא.
אני צריך להקריב מעצמי. זאת אומרת, לחוש רגשות אשם, לחוש רגשות של שבר בלב שלי, לב נשבר ונדכה, אלוהים לא תבזה, זבחי אלוהים רוח נשברה, זה הזבח האמיתי. לב נשבר ונדכה, אלוהים לא תבזה, יש לך לב שבור, אין יותר שלם מלב שבור. לא, אני לא מדבר על חלילה, על דיכאון חלילה, אני לא מדבר על מראה שחורה ולא על עצבות. צריך לדעת שהעצבות ולב נשבר זה שני דברים רחוקים אחד מהשני בתכלית הריחוק. עצבות זה ייאוש, לב נשבר זה לא ייאוש. זה אני בצער על מה שקרה, אבל אני עם הפנים קדימה. אני הולך להתקדם, אבל איך פגעתי בך? ריבונו של עולם, אני עצוב, כואב לי, שבור לי, רע לי. זה העניין. אז צריכים לדעת שלב נשבר זה דבר גדול. אז אדם כי הקריב צריך לדעת רבותיי שהקורבן מתחיל מאיתנו, לא מהקורבן. הקורבן זה פעולה חיצונית שממחישה על מה שאני מרגיש. אבל זה לא המטרה. המטרה היא שאנחנו נגיע למצב שאנחנו הצלחנו לחדור אל עצמנו. אתם יודעים, אנשים לפעמים יכולים להיות עם כולם. הוא יכול לדבר עם פלוני ועם אלמוני ועם מי שאתה רוצה, עם עצמו אין לו תקשורת. דוד המלך אומר, אין, מפני זעמך וקצפך אין שלום בעצמי. לפעמים אין שלום, אין שלמות על האדם עם עצמו. הוא רב עם עצמו. אני אמור להגיע לעצמי, לחדור לעצמי, לתוכיות הנפש שלי, ולהביע חרטה מהמקום הכי הכי עמוק בתוך הנפש שלי. כי ראו לבבכם ועל בגדכם, אומר הנביא. אל תקרא לי את הבגדים, תקרא את הלב שלך. חפץ חיים אומר, יש אנשים שדופקים על הלב. בבידוי. צריך שהלב שלך יקה אותך. שהלב יקה את האדם. ויח לב דוד אותו. הלב יקה אותו. אז אני צריך להגיע רבותיי למציאות של זהות עצמית, מה שנקרא. בואי נה, איפה אני אוחז? אני בכלל מכיר את אבא שלי? האם אני בגדר מצוות אנשים מלומדה? כן, הולך לבית כנסת, הולך לשיעור, שומר שבת. אבל זה הכל, אתה יודע. אתה יודע, זה כבר נהיה הרגל. אין לי שום קשר אמיתי איתו. יש אנשים שהם חיים האישה שלהם ככה, כן, שלום, מה נשמע, טכני. זה הכל מצוות אנשים מלומדה, אין, תחפש בבית הזה איזושהי תקשורת אמיתית בין בני הזוג, שום כלום, היא, והוא, והם כולם מדפדפים בתוך הפייסבוק, נעל אבוק, כל הבלבולי מוח האלה, אנשים האלה רקובים. רבותיי, זה אנשים רקובים. זה אנשים שצריך לברך עליהם ברוך משנה הבריאות. זה אנשים שצריך לומר עליהם צער בעלי חיים. ואני אומר את זה בעצבות ובכאב. הם אנשים מסכנים. הילדים שלהם מסכנים. האישה מסכנה, הבעל מסכן. אבל אף אחד לא מפגין את המסכנות שלו. כל אחד משחק אותה כאילו הוא. אבל הוא מכור. תכלס, הוא נרקומן. רבותיי, יש נרקומן לסמים, יש נרקומן לשתייה, יש נרקומן שהוא מכור להימורים, יש נרקומן של פלאפונים ושל אינטרנט. אתה פשוט מכור ואתה מסכן, אתה עבד. אתה לא יכול פשוט לא. היית רוצה להוציא את זה, אבל אתה לא מסוגל. אתה פשוט מסכן. אומר הקדוש ברוך הוא, תראה, אתה מסכן, אתה מקריב את עצמך לכל כך הרבה שטויות בחיים שלך שהם לא נותנים לך כלום. אדם כי יקריב מכם קורבן לשם, תתקרב אליי, אני אעזור לך. תתקרב אליי, אתה תהיה מאושר. תתקרב אליי, אתה תהיה שלם. תתקרב אליי, אתה תהיה אדם שמח. אתה תהיה אדם איכותי. אתה תהיה אדם חיובי. אדם מלא, קוראים לזה היום, אנרגיות חיוביות. אני מת על המילים האלה, זה מאוד יפה. תקרא לזה ככה, תקרא לזה שאתה רוצה. אומרים אנרגיות, זה עושה להם טוב. זה עושה לך אנרגיות, להגיד אנרגיות, אז תגיד אנרגיות. אבל אני אומר, תכלס, בואו נסתכל על בני אדם מסביבנו, הם באמת שמחים. האם אתם רואים אנשים מאושרים היום? אני מחפש אותם זכוכית מגדלת. כולם כמו אבאמים, כולם חולמים על מה שאין. אף פעם לא מסתכל על מה שיש, ולהגיד קורבן, תודה. אני מאושר במה שיש לי. תודה רבה לך, ריבונו של עולם. אתם יודעים, עוד פעם נזכר, ואני אומר, באותו יום שהתחלתי להרגיש לא טוב, ושכבתי בבית עם קורונה, סגור בחדר לבד, ואתה פתאום מתחיל להרגיש שאתה ממש בכלא, ואתה פתאום מרגיש כזה לבד, ואתה זוכר, בואי נה, יש לי אבא בשמיים, ואתה איתי, אתה מדבר איתו, אתה מרגיש כזה קרוב, יותר מתמיד. זה אומר לכם, פתאום אתה מעריך כל כך את מה שיש לך. ואני שואל שאלה פשוטה, שכל אחד צריך לשאול את עצמו, למה צריך לקרות דברים כדי שנעריך את מה שיש? למה?
למה אדם מעריך את הבן שלו רק כשהוא חלילה לא מרגיש טוב? למה אדם מעריך את אשתו רק כשהיא פתאום איננה בבית? למה? למה, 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 ולמה, ולמה, ולמה? כי חסר לנו הקשר עם הקדוש ברוך הוא. בית המקדש, המשכן היה מחבר בין ישראל לאביהם שבשמיים. זה היה מהן טרנספורמטור כזה שעושה ככה חיבור בין האדם לבין בוראו. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. ואני קרבת אלוהים לי טוב, אומר דוד המלך. אין משהו שייתן לך טוב. אנחנו מדומיינים, אנחנו בטוחים שאם נהיה בהוואי, ליד גלים, ווואו, ונהיה בעולם, וניסה לאודו, ועד כושב ועשרים ומאה מדינה כמו עשברוש. ואנחנו נראה רצפת בהת ושש ודר וסוחרת, ונטייל. שם נהיה מאושרים. שאל את מי שכבר נסע אח שלי. תראים את זה? שאל את מי שכבר נסע? שאל אותו. מה אתה מאושר? אפשר, אפשר. הייתה, הייתה, הייתה. מה? אפשר, אפשר. מה יש? מה קרה? צמע לו קרניים? מה, הוא נהיה מישהו אחר? נשאר אותו אהבל. מה השתנה? מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? אבל אדם שהלך ללמוד תורה וחזר מלא, מלא סיפוק, אותה אדם לומד סוגיה, אתם... אי אפשר לתאר את זה. אני... זה כל כך מציק, אתה יודע, לפעמים אתה רוצה להסביר, איזה תענוג, אתה לא יודע, אין לך כלים להסביר את זה, איך אני יכול להעביר את זה? איך אפשר להעביר את זה? אתה יכול לצא להסביר למישהו, דוד המלך אומר, טעמו ראו כי טוב אדוני. אני יכול להסביר למישהו, תשמע, זה טעים, יש לזה טעם כזה, חמצמץ וקצת. אני יכול להסביר לך מה זה? וואלה, אז אכלתי סטייק עכשיו, בואי נהיה, אתה טועם אותו. תסביר לי מה הטעם, אני יכול להסביר לך טעם? טעמו ראו! אתה טעם? טעם רואים או טעם מרגישים? טעם חשים אותו, לא? אז מה זה טעמו? הוא יראה. אומר דוד המלך, אתה תטעם את זה, אתה לא רק תרגיש את זה בגרון, אתה תראה את זה בעיניים שלך. תורה רואים בעיניים. בכל העם רואים את הקולות. רבותיי, זה התענוג היחידי שאתה רואה אותו בעיניים שלך. אף אחד לא יוכל להבין מה אני מדבר עד שהוא לא יטעם באמת. אבל אני מדבר על אחד שיושב לומד באמת. יושב לומד ומתאמץ וקשה לו והוא מרביץ והוא יושב. פתאום הגעת לקטע של... אתם יודעים, אתה לפעמים בעליות, עליות, פתאום אתה מגיע, או שאתה בפקק, תקוע, תקוע. אתם מרגיש, זוכרים את הרגשה הזאת? איזה מצפן זה פקק, שעה, שעה וחצי, והאוטו עומד, ואתה פתאום פגוש, פגוש. ופתאום הכביש מתחיל לזרום, ואתה נוסע רק על 40. אתה... נוסעים. אתה בא שם, נוסעים. פתאום נפתח הכביש, ואתה פתאום על 100. אתה בא שחלה. איזה יופי. השיבה לי, ססון, ישעייך. איזה כביש? כביש 6! אתה בא שמך לאט, זה מיעוט וו, מיעוט יוד כוו, זה 6, זה משהו משהו. תגיד לי בן אדם, בדיוק אותו דבר שאתה תשב תלמד ותצא תקוע בפקק, לא תבין, לא תבין, לא תבין, פתאום יפתח לך, אתה לא מאמין, זה גן עדן שאי אפשר לתאר אותו. ואנשים מנסים בעולם, ואני מבין אותם, זה לא שאני צוחק עליהם. רבי אמרה אומרת, רבי מירה צוחק על עברה עברה, השם כעס עליו, ניסה אותו. לא צוחק עליהם. יש תענוג ברחוב, אבל הוא הנאה רגעית, הוא לא נותן מילוי, הוא ריק. הוא הנאה לרגע וזה עזב אותך, ואחרי זה אתה יותר מדוכא ממה שהיית. יש משהו רבותיי שהוא מזון לנשמה, לפה. פה אתה מרגיש מלא. אתה יושן, אתה קם, מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שחזרת. יש כאלה אומרים, למה החזרת אותי? בשביל מה? בשביל מה? תגיד לי, בשביל מה? מה אני עושה פה? יש כאלה יושנים, ואת כף, חידו חי פדית יושנים, יש כאלה אומרים, כך, כך, שחרר, אין לי כוח, אין לו מילוי, הוא חסר, הוא ריק. צריכים להבין רבותיי, שכשאדם מקריב מעצמו לקדוש ברוך הוא, לא הקרבת כלום, אתה רק קיבלת. אנשים אומרים, אתה יודע מה, אני השקעתי, אני חזרתי בתשובה, אני עזבתי את זה, מה עזבת? אני שואל אתכם שאלה, האדם היה עובד אני יודע מה, במקצוע הכי, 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 הכי לא נקי, כן? אני יודע מה, באשפות, בלא יודע מה. ופתאום המלך בא ורומם אותו, ולביש אותו בבגדי המלכות, ושיב אותו לידו. אז באים אנשים ואומרים, אתה יודע מה, אני עזבתי בשביל לבוא לפה? יש לך מושג מה אני עזבתי? אני עזבתי את המזבלה. אתה משוגע, אתה מדרוב אמיתי, אתה מטומטם, אתה יושב. אומר, מה אתה אומר? התנערי מעפר קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי. אתה לובש בגדי תפארת, בגדי מלכות, ואתה מספר לך, אתה יודע מה אני עזבתי, עזוב את תשובה, מה עזבת? מזבלה עזבת? מה עזבת? חברים רעים, הרגלים רעים, תינופת, לכלוך, זוהמה, ספר לי מה יש בחוץ חוץ מזה, אני רוצה לשמוע.
איזה דיבורים, איזה רכילות, איזה כללות, איזה... מי שקצת נהיה נקי בנפש שומע את זה, זה הוא סולד. ואתה מרוב, אתה לא מריא, אתם יודעים, בן אדם שעובד באופסה, בזבל. הופ! שעה! הופ! הוא עומד מאחורה. סלח לי, אני ברמזור, שהאוטו הזה עומד מלפניי, אני אומר, ריבונו של עולם, קח אותו. קח אותו, תעשה את זה בשיהיה ירוק, שייסע, אני מת. חלונות סגורים, אני מת. והוא עומד לך למעלה. בואי נעזב בל של היום, חבל על הזמן. טוב. איזה איכות חבל על הזמן, היום זה חבל על הזמן. ויש כאלה, אתה יכול לראות, אתם אפילו אוכלים פרושה. הוא לא רבה עליי. הוא לא מבין מה אתה רוצה, כאילו. מה, זה ריח טוב. שואל אתכם שאלה, זה ריח טוב או ריח רע? ריח רע. רק מה הוא יתרגל אליו? מי שיתרגל לזבל, הוא נהנה מזבל. אתם יודעים מתי הוא ירגיש את הזבל? נתק אותו משם. תנה לו לעבוד חודשיים, שלוש, שנה, במשהו אחר. שים אותו ליד המשאית זבל. איף, מה איף? היית מתגלגל בפנים, עושה גלגולי שלג בתוכו. מה אתה? מה קרה? אני לא מאמין שהייתי פה. אתם יודעים לכם, אדם שחוזר בתשובה, הוא לא מאמין שהוא היה במקום שהיה. הוא לא מאמין שהיה בזבל הזה. אני הייתי שם, אני לא מאמין. איך הייתי שם? בדבר הזה. אני לא מאמין. אדם כי יקריב מכם קורבן לשם. אל תגיד לי מה הקרבת, תראה לאן הלכת, לשם, תראה לאיזה בוא מעלית. מה אתה מספר לי מה הקרבת, אתה מבלבל לי את השכל. בוא הנה בן אדם, תבין מה אתה מקבל. אתה מקבל חיי שלווה ואושר, אין בעולם, רבותיי, מצרך, יותר מצרך מאמונה וביטחון. בשום חנות לא מכירו לך אותו. ואין אדם יותר מאושר מאדם שיש לו את זה. אין אדם יותר מאושר ממנו. מי שידע להכיר את הקדוש ברוך הוא באמת, ותאר ליבנו לעובדך באמת, לא בחרת. יש כאלה במקום לעשות חרטה ווידוי, עושים חרטה ווידוי. אל תעשה חרטה, חרטה אמיתית, להבין שהיית מקום לא טוב, ותראה לאן אתה הולך, תראה מה אתה עוזב, איכס, ותראה לאן אתה הולך, וואו, מלך מלכה המלכים, אתה נהיה קשור למלך מלכה המלכים שברא אנשים פעמים, תן לי חתימה, תן לי חתימה. מי זה? דייגו ארמנדו מרדונה. איך הבית העקום הזה, עקום, עובד כוכבים ומזלות, הוא מעניין אותי המטומטם הזה. מה הוא יודע לעשות? הוא יודע לבעוט משלחי הרגל, השור והחמור. זה מישהו שצריך לתת לי חתימה? זה ון גוך. מי זה ון גוך? הוא חתך את האוזן שלו המזרוב בזה. הציורים שלו, כשהוא היה מוכר אותם, לא מחקנו אותם בשקל. אחרי שהוא חתך את האוזן ומת, מכרו אותם במיליון. מי הרוויח? אחרי שהוא מת, לקחו כסף. ון גוך, נו מה הוא היה? אני מרוד. והיום מוכרים את זה, זה של ון גוך. מה זה הקשקוש הזה? אתה לא מבין ביצירות. לא רוצה להבין גם, זה קשקוש. הבן שלי מקשקש יותר יפה. בלבולי מוח, מקשקשים לך בשכל. בגדי המלך החדשים, המלך עירום. אבל כולם, וואו, איזה יצירה. אני לא רואה פה שום יצירה. אני רואה לפעמים אנדרטות. יצירת מופת. אני רואה כמה ברזלים חלודה. ואני לא מצליח להבין מה יצירה. עזוב, עזוב, אין לך נפש של אומן. אני מודה לשם שאין לי נפש של אומן, תאמין לי. אני מודה לשם שלא יצאתי כזה מטומטם לראות דבר כזה ולהגיד, וואו. מה אני מלחים יותר יפה מזה? אפילו שלא יודע להלחים יצא יותר יפה. כאילו מה? איך קראו לו? היה איזה אידיוט אחד גם כן בתל אביב. איך קראו לו המטומטם הזה? לא יודע כבר. איזה אחד, היה צוחק על כל קודשי ישראל. תומרקין. איגל תומרקין, וואי, וואי, וואי. עושה כל מיני, מה אתה, לך הביתה, מה אתה, אנשים עושים ממנו, מי הוא בכלל? שונא תורה, שונא השם, שונא יהודים, שונא את עצמו, הוא שונא. אתם מבינים, אנשים עושים מליל מכל טיפש. תפסיקו עם השטויות, תעללו את מי שצריך, תעללו את השם מן השמיים, תעללו במרומים. מה זה? מה זה הלוי את השם מן השמיים? הלוי במרואים. הרמב״ם אומר, אנשים חושבים, דוד המלך עומד שם מחלק תפקידים. הלוי את השם מן השמיים. הלוי במרואים. הלוי כל מלאכיו. אתם שומעים? הלוי כל צבא. הלוי שם שהוא יריע. מה זה? דוד המלך עומד מחלק תפקידים? לא, לא, לא. מה הרמב״ם, אנשים לא מבינים את הפסוק. הלוי הוא מי? אתם בני האדם מן השמיים. על זה שתסתכלו על השמיים תעללו אותו. הלוי במרואים. תסתכלו עכשיו מעל השמיים מה יש שם. כל העולמות הרוחני, עלו כל מלאכיו, תתעלו אותו על כל המלאכים שיש, עלו כל צבאה, ואיזה צבאות, עלו את השם על השמש והירח, עלו את השם על כוכב ואור, עליהן הוא מדבר. תלמד להכיר את אבא שלך, דע את אלוהי אביך, ועובדהו. אבל רבותיי, לעבוד עבודה שהיא חסרת תוכן, חסרת קשר עם אבא,
חסרת קשר עם הבורא, ולכל מילים להוציא מהפה, לבוא בליל הסדר, יקר לאכול ולשתות, ולהגיד לחיים, אני יודע מה לעשות ארבע כוסות, ולשבת בסביבה, וזה גמרנו את הסיפור. כל המטרה של ליל הסדר היא להתקרב לבורא ידבח. ליל הסדר עושים סדר בראש. סדר לעצמך את המוח, בן אדם. כל השנה עבדת את הקדוש ברוך הוא אולי בתוך חלונות, בתוך מצוות אנשים מלומדם, הרגלים. ליל הסדר והגעת לבינך, ואם אין לו בן, אז מה הוא עושה? שואל את אשתו, אשתו שואלת אותו, ואם אין לו אישה ואין לו אף אחד והוא לבד, שואל את עצמו, איך כתוב בהלכה? שמעתם? ולדתיים האלה השתגעו לגאות. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? מה אתה אומר? תשמע, שבכל הלילות... אתם יודעים מה זה מזכיר לי? כשהייתי ילד, היה סרט, קראו לו מסביב לעולם ב-80 יום. היה אחד שם, קראו לו פוספרטו. היה איזה מזרוב אחד, קראו לו מיסטר פיקס, הוא היה מדבר עם עצמו, אמר, יש מיסטר פיקס? לא, מיסטר פיקס. הוא היה שואל את עצמו שאלות ועונה תשובות, מקשם, תראה, הוא מאוד תבלב ומפרק להם, שוגע זה. אז זה גם כן בא בליל הסדר. מה השתנה עליי הזה מכל הלילות? תגידי, מה אתם, רציניים? זה הלכה זה? מה זה, מה זה? רק מה צריכים לדעת, רבותיי, יסוד גדול? ליל הסדר. כשאתה מספר למישהו אחר, אז אוקיי, אז העברתי לבן שלי מידע. ומה זה? מה איתי? אתה לא הבנת. האמנתי כי ידבר. כשאתה מדבר באמונה, אתה נהיה מאמין. אנשים חושבים שהוא מעביר למישהו אחר. עכשיו אני מדבר לפניכם, אני מתחזק. מה אתם חושבים? אני נותן שיעור מוסר, מה אתם חושבים? זה רק אתם זוכים? אני הראשון שמקבל את הבומרנג הזה. אני מתחזק מהמילים שאני אומר. זה לא שאתה מספר למישהו אחר, אז הוא קיבל. נר לאחד, נר למאה, כך נאמר על התורה. הדלקתי נר לעצמי. אז אני יכול להגיד לך, אז תקל, זה נר בשבילי. אני רואה, אתה רואה, זה אותו נר לכולם, אותו דבר. כי נר מצווה ותורה אור, זה אור לכולם, כולם נהנים. צריכים לדעת רבותיי שהדיבור של ליל הסדר הוא המצווה הגדולה ביותר בלילה הזה. כי נדע לעצמנו, ארבע כוסות, מי ששתי חמש כוסות, הוא לא יעשה עוד מצווה. הוא אפילו עושה איסור. מי שיוכל יותר מחמש כזיתים, הוא לא עושה מצווה, אולי אפילו עושה איסור, כי אחרי אפיקומן אסור לאכול יותר. אין יותר מזה. רבותיי, אבל סיפור יציאת מצרים, ליל הסדר נקרא פסח. פסח, פסח. הפה מדבר. כל העבודה של הלילה הזה היא בפה, באכילה ובדיבור. אנחנו צריכים לדעת, זה המילוי של הלילה הזה. מצד אחד לאכול נכון, מצד שני לדבר נכון. להשתמש בלשון בצורה נכונה. אז אני הולך לדבר בסיפור יציאת מצרים. כמה? מה השיעור של סיפור יציאת מצרים? כזית, כבצה, כדלעת. אין לזה שיעור. כל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח. למה כתוב משובח ולא ישובח? באותו רגע הוא נהיה משובח. באותו שנייה שאתה מדבר אתה משתבח. כמה מילים שאתה תגיד בלילה הזה ליציאת מצרים? זה אין סוף של זכויות. אז נמצא שהמצווה הגדולה ביותר בלילה הזה היא מצוות והגנת לבינך ביום ולמור. בעבור זה עשה אדוני למצאתי ממצרים. זה, בעבור זה לא אמרתי זה, זה. מה זה זה? אלא אמרתי אלא בשעה שמצא ומרור מונחים לפניך. רבותיי צריכים לדעת שזה הסוד של הלילה הזה. ספר ביציאת מצרים, לדבר בגדולות השם, לספר, שירו לו, זמרו לו, שיחו בכל נפלאותיו. לדבר, להתפעל מהסיפור, לספר אותו בערגה, בשמחה, ולהראות לכולם כמה גדול השם, גדול אדוננו ורב כוח ולתבונתו אין מספר. להראות להם כמה השם אוהב אותנו, כמה הוא גאל אותנו והוא גואל אותנו, פעם גאל והיום גואל ויגאל, והכל זה הוא. ובלעדיו אנחנו כלום, והעולם הזה מתבטל מהמציאות שלו, אם השם מסיר את עין השגחתו רגע מהבריאה, כל העולם חוזר לטוב ובואו. זה לא שפעם הוא ברא את העולם והוא עזב אותו והלך, זו כפירה. גם מי שאומר שהוא מאמין שהשם ברא את העולם, רק הוא לא מתעסק עם אנשים שעשו מה שהם רוצים, זה כופר גדול. צריך לדעת שהשם משגיח על העולם הזה. ההשגחה שלו על ברואיו היא אינסופית. ועל ישראל עם קרובו יותר מכולם השגחה פרטית. אז אנחנו הבנים שלו. והזוהר הקדוש כותב שבליל הסדר השמיים ריקים. למה השמיים ריקים? זוהר הקדוש אומר הקדוש בכל הבנים שלו, תראו, אני גאלתי את הבנים שלי ממצרים, והם יושבים בלילה הזה וספרים בגבורותיי ונפלאותיי. לכו ותשמעו מה הם אומרים. עבדה אנחנו יושבים בלילה בליל הסדר בבית, ואנחנו יושבים ליד שולחן שיש בו מצה, מרור, חרוסת, כרפס, חזרת, כל הדברים שצריך. הבית שלך מלא מלאכים, ואדם מה צריך לדבר? דברי תורה.
לעשות את ההלכות של הסדר כמו שצריך, לעשות ההסבה נכון, את הארבע כוסות נכון, את האכילה של הכזיתים של המצב והמאור נכון, הכל כמו שצריך. ובמקום זה באים המלאכים ורואים שם, מה היה במשחק בסוף, מי ניצח, אה? בעונו של עולם אמרו אפס אפס. מה? אמרו אפס אפס, אמרו זה הכניס גוד, לא הבנו מה הם אומרים, דיברו מעשה מרכבה. איזה בושה. הגענו ללילה הגדול ביותר, התכוננו אליו, הכנו את הבית, קנינו מצרכים, הרחקנו חמץ, שרפנו חמץ, עשינו הכל, ומה? ומה בסוף? בסוף שהגענו לגולת הכותרת, שם איבדנו את השכל. בליל הסדר יש מצווה לדבר. מה לדבר אבל? תלוי מה. דברי תורה, אמונה, ביטחון, ציית מצרים, ספר על עשר המכות, ספר קריאת ים סוף, מה שאתה יכול להרחיב על מתן תורה, כמה שאתה יכול, על הניסים של עולם ישראל במדבר, עם ענני כבוד, ועם המן, ועם בעירה של מרים, להמחיש לילדים כמה השם דואג ואוהב. שהמן זה לא משהו שהיה פעם, זה משהו שקיים גם היום. מן זה משהו שממחיש לך על אמונה, שהשם דואג, זן ופרנס לכל מקרני רמי ועד בצי קינים. אני הולך להמחיש את זה לעצמי ולילדים שלי. אז יש לי זכות לכל מילה, כל מילה מצוות עשה מדאורייתא. יש לכם מושג רב אותי כמה? עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. האם בשולחן ערוך כתוב הלכה שביום חג שבועות צריך לשבת כל הלילה ללמוד תורה? לא. האם כתוב בשולחן ערוך שצריך לשבת בהושענא רבה כל הלילה ללמוד תורה? לא. האם כתוב בשולחן ערוך שבליל הסדר צריך לשבת כל הלילה? כן. שנה רבה ושבועות אנחנו עושים, ליל הסדר אנחנו יושנים. מרן כותב, לא הולך לישון בליל הסדר, אלא מספר ביציאת מצרים עד שתחטפנו שינה. אתם יודעים מה זה תחטפנו? ייפול לך הראש. אנחנו חוטפים את השינה לבד. לא מחכים שתחטוף אותה, אנחנו חוטפים אותה. למה אתה יושן כאלה? יש כאלה אומרים לי, גמרתי את הסדר בעשר. עשר? אתה בעשר, ריבונו של עולם. מה הספקת? למה? אז אני לא אומר, אני לא אומר, יש אנשים בבית ויש משפחה ויש ילדים שהם צריכים לאכול, הם מחכים כבר, אתה אומר להם שאלו ארבע קושיות, מה הקושייה? מתי אוכלים? מתי אוכלים? מתי אוכלים? מתי אוכלים? ארבע קושיות יש לו, אז זה בעיה, אז מה עושים עם הקושייה הזאת? אז אנחנו עושים דבר כזה, אנחנו לא עושים חלילה מצב, לא מביאים את עצמנו למצב שאנחנו הופכים להיות למעמסה. עושים את זה בתוך הסדר, יש קדש ורחץ, כרפס יחץ, מגיד. מגיד זה אגדה. אגדה בדרך כלל רק לקרוא אותה לוקח. אם קוראים לאט לאט, לוקח לו יותר מ-10 דקות. אז אני מוסיף על 10 דקות האלה עוד 20 דקות. כל המגיד ייקח חצי שעה. ואני עוצר בקטעים, זה מה שאני עושה, עוצר בקטעים נבחרים ומסביר. הם מתחיל לתת מדרשים וסיפורים וכל מיני דברים, ממשיך עוד פעם לקרוא, עוד פעם קטע, עוד פעם מסבירים, עוד פעם נותן להם תחושה, והם יודעים שזה לא ארוך. אחרי זה מתקדמים לשולחן עורך, כולם אוכלים, כל אחד פתאום דרוטו יורד בזווית כזאת, אתה יודע, עכשיו כולם מוכנים לקבל מה שתגיד, נעשה ונשמע. עכשיו אתה יכול לספר את יד מצרים כמה שאתה רוצה, באוכל אנחנו פותחים. מתחילים לדבר, מתחילים לספר, מתחילים לתת לילדים לשאול שאלות, וכל אחד יש לו כל מיני קושיות. אני בדרך כלל מה שאני עושה זה, אני אומר לילדים שלי, מי שיכין קושיות בליל הסדר, על כל שאלה יקבל כסף. אז הם מכינים לי, חביבי, גיליונות. גיליונות הם מכינים. הבן שלי אומר לי, אבא, יש לי כבר 52. אמרתי, השתבח שמו לעד, כמניין בן. השתבח שמו, אז בסוף יהיה בנים. ממשיך. אבל זה צריכים לדעת, כי אנחנו צריכים לגרות אותם כדי שבאמת הם יהיו שותפים והם יהיו חלק מהעניין, לא רק חלק מהעניין, הם יהיו העניין, זה הילדים, הלילה הזה זה לילה של חינוך. לכן כתוב בהלכה עד כדי כך הגמרא אומרת שאפילו גדולי ישראל תנאים, שלא מבטלים שנייה מהתורה בערב פסח, היו עוצרים את בית המדרש ונוחים הביתה. למה? כדי ליישן את התינוקות, לא? לשלוח את הילדים לישון. של מה? כדי שישנו בצהריים, בלילה לרדו, בלילה סדר. עיקר המצווה זה בהם, אז מה עשיתי, אם הם לא פה? לכן כל אחד צריך לדעת. אדם כי יקריב, מכם קורבן לשם. אמר החיים הקדוש. מה זה אדם כי יקריב? אתה רוצה להקריב קורבן גדול מכם?
תקריב אחד ממכם לשם, תקרב אותו לשם, את החבר שלך, את הבן שלך, את הנכד שלך. איך? תספר לו על הקדוש ברוך הוא. תספר לו על נפלאותיו, שיחו בכל נפלאותיו. תספר לו על אהבת השם אלינו, בני בכורי ישראל, אהבתי אתכם, אמר השם. אהבת עולם אהבתנו השם אלוקינו, חמלה גדולה ויתרה חמלת עלינו. כשאתה מדגיש את זה לילד, הוא מתחיל לאהוב את השם גם כן. מתחיל להבין, בואי נה, אני קרוב, אני בן של מלך. אני בן של מלך. אני חשוב. אני אדם גדול. אני לא אעשה שטויות, לא מתאים לי לעשות שטויות. זה הלילה הזה לשם, אחים יקרים. כשאנחנו באמת נעשה כך, אז אנחנו נראה תוצאות טובות. אנחנו נראה תוצאות טובות, אנחנו נראה שהילדים נראים אחרת, אנחנו נראים אחרת, הבית נראה אחרת. אבל הכל באהבה, הכל בשמחה, לא בעצבים, שכאלה, זה, אתה כופר, אתה... אתה באת לך עכשיו קומפלמנטים בליל הסדר. גם אם מישהו שאל שאלה לא לעניין, תהפוך אותה ללעניין. צריכים לדעת, לפעמים יושבים אנשים שהם קצת רחוקים מתורה. אל תכעס עליו על הדעות שלו, הוא מסכן. אז אם הוא שואל איזו שאלה מדי שהיא מבלבלת את המוח, תגיד לו, תשמע, זו שאלה מאוד רצינית. אתה מבלבל את המוח, מאוד רצינית, צריך לבדוק אותה עם הרב. הוא ירגיש רצינית, תשמע, יש לך שאלה, זה משהו פלא. ככה, שתחרר ממנו, מה אתה עכשיו? מה אתה מתווכח? אתה עושה זמן לשטויות האלה? עזוב אותו. אם אתה רואה שהוא סתם מבלבל את המוח, תגיד לו, בוא נסיים את מה שכתוב ונמשיך הלאה. אבל צריכים להיות חכמים, לא להיכנס לרגושים. יש לנו בעיה שאנחנו מתרגשים, מישהו שזרק איזה מילה, אנחנו מרגישים פה איזושהי פגיעה, ואני מבין שזה בצדק, כי אנחנו באמת אולי, יש לנו איזה קטע כזה של, תשמע, אתה לא יכול לדבר שטויות, אנחנו צודקים בזה, אבל מכאן ועד להפוך את שולחן הסדר שלנו למקום של ויכוח וכעסים, ממש לא. ממש לא. סתם כך אני אומר, מי שיודע שיש אנשים כאלה, שבליל הסדר באים לעשות בלגן, והם כופרים כאלה, מאלה ששונאים, אין עניין לשים אותם בשולחן שלנו. אין עניין. מי שרוצה לדעת, רוצה לקנות, אדרבה ואדרבה, מי שתודה שאחד הוא אנטי, אין לו שום מקום להיות איתנו בשולחן. הוא יבוא ורק יפריע, חבל על הזמן. למ, לא מועי, לא מזיק, יבוא, יישב, יאללה, שיינך מתי שהוא רוצה, אין לי בעיה. אבל אם זה אלה שבאים להציט, להציס ולבלבל את המוח, אין לנו שום עניין לדבר הזה. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותי אדם, כי יקריב מכם קורבן לשם. תקריב את החבר שלך לקדוש ברוך הוא. קרב יהודים תחת כנפי השכינה. יש סרטונים, תעביר להם. היום ישבתי במשרד, קיבלתי קהל, מגיע אליי מישהו. אמר לי, הרב, אתה יודע כמה אני אוהב אותך? אני לא מכיר אותו בכלל. אני מנתניה, אומר לי, אתה יודע, אני 12 שנה עוקב אחריך. אתה מבין בכלל מה הסרטונים שלך עושים? אמר לי, אני בגלל התחלתי לשמור שבת. אני מניח תפילין, אני הייתי מצביע, משכנע אנשים להצביע ללפיד, הוא אומר לי, היום אני מצביע שס, אומר לי, אתה מבין מה אני אומר? פעם היית אומר לי את המילה שס, בשבילי זה היה כמו מילה גסה. אומר לי, אתה מבין, והיום אני משכנע אנשים להצביע שס, אומר לי, אתה מבין על מה אני מדבר בכלל? הרב, אתה מבין מה אתה עושה? אמרתי לו, כנראה שלא. אני רוצה לומר לכם, רבותיי, אנשים לא מבינים בלחיצה אחת. טק, עברה של סרטון אחד, דיסק אחד שנתת להם מישהו, ספר אחד שקנית. או שקנית ספר של ריחה כמוך, או זרועות עולם, או שלקחת את הספר ושב ורפה לו, ונתת למישהו, יש לך מושג? יום אחד בא אליי לישיבה בן אדם חרדי לכל דבר. אתם רואים חרדי בני ברק? שלום כבוד הרב, מה שלומך רבנו? שלום עליכם רבנו, מה אני הרב שלך? ומה זאת אומרת? אני חזרתי בתשובה דרכך. אתה בא שם עולד, מאיפה? הוא מספר לי. יום אחד, אומר, אני נכנס לבית כנסת, חיפשתי את חבר שלי, מה המשוגע הזה עושה בין דתיים, הוא אומר לי. אני צריך אותו, עכשיו הוא עומד, אני רואה אותו מתנדנד, באתי, אני עושה לו באמצע 18 ככה, עושה, מה אני רוצה להניע את האופנוע? טוב, אז ראיתי שאין לי מי לדבר, אז ראיתי שם, ישבתי בכיסא, והיה שם ספר שלך, ספר זרועות עולם. פתחתי. אומר, אני קורא, שכחתי בכלל שאני מחכה לו. תקשיבו טוב. אומר, פתאום הוא עושה לי ככה, אני עושה לו... לא, שוב אני עושה לו... אומר לי, מה? מה באת? אומר, חכה, חכה, תן לגמור את הקטע. אומר, חצי שעה אני קורא ומחכה לי. אומר, שאלתי, אני יכול לקחת את הספר הזה? אומר, לקחתי אותו הרב, הרב, אחרי שבועיים כבר שמרתי שבת. אומר לי, היום אני, אשתי והילדים, שומרים שבת והילדים שלי בתלמודי תורה. פעם אחת של קריאה, תבין על מה אני מדבר איתכם, אז אנשים
בוא נתגיד, אתה מבין, כאילו, מה יש לנו היום, איזה נשק, הם משתמשים בכל סוגי הנשק נגדנו, ואנחנו יושנים. אני אומר לכם עוד הפעם, שבוע הבא, יום שלישי, זכות השיעור בעזרת השם יגיע לעם ישראל, שיעור הזה שכבר 30 שנה, ובזכות זה בעזרת השם לנצח את כולם, כל שונאי התורה, וכוח התורה יעלה מעלה מעלה ואין ליפלו מטה מטה. זה אותו איבט, האיבט שמעוות כל דבר, המעוות הזה, השם יחזיר אותו לרוסיה בעזרת השם, שים אותו שם בקרח. הוא שם צריך להיות, ליד הקרח שם, שלא יהיה פה בבלנו את המוח. ורבותיי, אני אומר לכם, אנשים לא ערניים. סליחו לי שאני אומר, אנחנו לא מספיק אוהבים את השם. אנחנו מדברים פה על אהבת השם, לא אוהבים את השם מספיק. מי שמסוגל לישון בימים האלה בשקט, הוא לא אוהב את הקדוש ברוך הוא. אני אומר לכם את האמת. מי שלא מרים טלפונים, אני מצביע ש"ס, רגע, מה עם החבר שלך? מה עם ההוא שאתה יכול להשפיע עליו? הוא לא ישמע, אותה אתם לא מבינים. ככה אתה משכנע בן אדם, ככה. ככה. אתם יודעים, אני בימים האלה כמה מתקשר לאנשים. אתם יודעים, ביום של הבחירות אני לא עוזב את הטלפון. הלו, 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 הלו. למה? כי אכפת לי. רבותיי, רוצים לטבול אותנו, להדביל אותנו לנצרות. אני אומר לכם, זה המילים. רוצים להוציא מפה כל סממן של יהדות מהמדינה הזאת, לעקור את הכל. ביקש לבן לעקור את הכל. קוראים את זה בליל הסדר, רבותיי, זה עכשיו. ההיסטוריה חוזרת. ואנשים פה רדומים. רוצים לגייר גויים בכלום, רוצים לחמץ בפסח, הכל מטורף, אנחנו נמשיך לישון, אז מה יהיה? אני לא מצליח להבין, רבותיי, אלה ממרץ עובדים כמו הריות, אפילו שאין להם סיכוי לעבור את אחוז החסימה, ברוך השם, מרץ, הולכים הביתה, איך אני שמח, אתם לא מבינים, זה לעשות סעודה. אמר גוז'נסקי, כל המדרובים האלה, רבותיי, אנשים ששונאים את עצמם, שונאים את המדינה, שונאים את... לא להאמין, כולם הולכים הביתה. אז מה? אבל באים אחרים במקומם, ולא מי יודע הם לא יותר גרועים מהם. אני שואל, איך אתה יושן בשקט? מה אתה רוצה שאני אעשה? מה אתה רוצה שאני אעשה? המדינה בוערת, רוצים לשרוף את התורה, ואתה יושב בשקט. אני לא מצליח להבין. שכאלה, אני לא מצביע. יש לך מושג על איזה... אני אומר לכם את האמת, אני לא מוצא קו זכות על אנשים כאלה. אפילו קו זכות אני לא יכול למצוא. איך אתה יכול לראות את המדינה עולה בלהבות, התורה נשרפת חס ושלום, אתה יושב עושה כך. תביא מים, תחבא, תעזור. אתם יודעים איך הם נלחמים? יש לכם מושג כמה הם נלחמים? כל אלה שיודעים שהם מוכרים שטוטים רכובים, הם נלחמים על השטויות שלהם. ואנחנו שיודעים שהתורה היא אמת, אנחנו יושבים בשקט. איך זה יכול להיות? גדולי תורה לא עוצמים עיניים בימים האלה מרוב פחד מה יהיה. ודווקא דלת העם, זה עומד לך, שס האלה, מה זה שס האלה? מה, אני לא מבין, התורה נמצאת בסכנה, מי יגן, מי ילחם? אנחנו נשאר בשקט? צריכים לדעת, אדם כי יקריב מכם קורבן לשם, רבותיי, זה קורבן אמיתי. כל פתק אחד כזה, זה פתק שעליו נאמר כל גופי תורה תלויים בו. מקוואות, בתי כנסת, תקציבים לכוללים ולישיבות, הגנה על השבת, הגנה על הכשרות. מי יעשה את זה? לפיד? לפיד יעשה את זה? רבותיי, אנחנו נשאל, נחלום, חלילה אנחנו נתעורר ליום כזה שאנחנו לא נרצה לראות, ואחרי זה נגיד, יא חבל, חבל על מה? על מה שיכלת לעשות ולא עשית? יש לנו כוח לעשות. אנחנו פשוט לא מאמינים בכוח שלנו. אין לכם מושג מה זה כוח של בן אדם אחד. אברהם אבינו היה אחד, הצליח להחזיר את כולם בתשובה. אחד היה אברהם, אומר הפסוק. לא צריך יותר מדי. כל שכן אנחנו, שאנחנו לא אחד. ברוך השם, אנחנו רבים. צריכים לעשות את זה. צריך להתאמץ. צריך לעשות בכל כוח. יום, כל השבוע הזה, כל אחד צריך לקחת את הטלפון ולעבור לרשימה שלו ולשכנע חברים. וגם מישהו חושב שאין סיכוי תתקשר אליו. כדי לא יכול לו, גם בתיה בת פרעה היה לה סיכוי להגיע למשה. אבל היא שלחה את היד. תעשה את שלך. תעשה את שלך. ואל תגיד אני אתבייש. מתבייש לעבוד את השם? ויגבח ליבו בדרכי השם. לא יבוש מפני המנהיגים עליו בעבודת השם. זה עבודת השם. צריך להתקשר, צריך לעשות פעולות, בוודאי ביום שלישי הבא, רבותיי, ביום של הבחירות, לדעת כמה שיותר לשכנע, כי זה הרגעים האחרונים, לדחוף קדימה שאנשים באמת יבינו. אתם יודעים, אני כמה אנשים התקשרתי אליה. לרב, אני לא מאמין שאני אומר לך את זה. אני בן אדם, לפיד בנשמה. תהיה לפיד בתורה, תהיה את הלפיד. ואתה לא מאמין שאני אומר לך את זה, שאני הולך להצביע ש"ס. רב, זה רק בגלל שאתה אומר לי, אין דבר כזה. ואנשים אחרים, קיבלו. שכאלה אומרים, אני לא מצביע, אבל אתה אמרת לי, אני הולך. הקמתי אותם מהבית, הלכו להצביע. אני אומר, לפעמים זה על חודו של קול. חודו של קול, וזה, רבותיי, מנדט זה המון. זה או אצלנו, או אצל אלה שימערכו אותנו. אחד משניים. אם אנחנו נרדה, זה חבל.
לכן אני אומר, אחים יקרים, כל אחד מאיתנו יתחזק, וידע שקרבת השם זה הדבר הכי גדול, ואנחנו רוצים שכל יהודי יכיר את הקדוש ברוך הוא, והילדים הקטנים האלה, שידעו מה זה שמע ישראל, שלא לנו חוקים שאסור להניח ליהודים תפילין ברחובות, אסור לתת לולב ליהודי הדתה, אסור לנו פה רוסיה, זה פשוט לא להאמין, רבותיי, אנחנו פשוט מתרגלים, היהודים מתרגלים מכל דבר. רבותיי, זה לא דברים שיכולים להתקבל על הדעת. אנחנו חייבים לדעת שאם לא נלחם על היהדות, אנחנו נמצא את עצמנו חלילה לאט לאט שיטת הסלמי, אנחנו נמצא את עצמנו פה עוד מעט שיהיה לך צריך אישור להיכנס לתפל לבית הכנסת. אני אומר לכם, זה פשוט מחריד. אסור לנו לשבת בשקט. לא שמעתם מה היה לפני שבוע? מישהו הלך לבגץ, התלונן למה לא נותנים לו כשרות ההידור. הידור של כשרות. למה לא נותנים לך? כי הוא לא עומד בקריטריונים. בג"ץ אמר שחייבים לתת לו כשרות של הידור. איך אני אתן לו הידור של כשרות אם הוא לא מעודר? לא! תעשו מה שאנחנו אומרים. תבינו, לאן זה יגיע עוד מעט? אתה חייב לשים טלוויזיה בבית. מי שלא רואה טלוויזיה לפחות שעתיים ביום, חייב ביטה. תגיד, לאן תיקחו אותנו עוד מעט? איזה הורים... כפייה חרדית, איזה כפייה חילונית מפחידה שנעשתה כאן, זה פשוט מטורף, ואנשים ישנים, אני אומר לכם, אנחנו ישנים, כל אחד, כן, אני הולך להתפלל, הכל בסדר, אתה טומן את הראש שלך בחול, המציאות לא ככה, צריכים להתעורר, וההתעוררות שלנו רבותיי, אמרתי לכם, מרן הרב עובדיה, עליו השלום, גדולי עולם שיבדלו לחיים היום, שלא סוגרים את הספר בשלום דבר, הם לא הולכים לחתונות, הם לא יוצאים מלימוד תורה, הם לא עוזבים שיעורים, בתקופה הזאת רבותיי נוסעים מעיר לעיר לשכנע אנשים להצביע למפלגות החרדיות כדי להחזיק את התורה. אנחנו נשב בשקט ואנחנו נבלבל את המוח. הגדולים האלה יוצאים, מי רואה אותם יוצאים ואינו יוצא. אנחנו נחלום חלומות? לכן אני אומר רבותיי, זה צו השעה. כל אחד מאיתנו יראה לחזק את עצמו, לחזק את החברה, את החברה באהבת השם, באהבת ישראל, באהבת הקדוש ברוך הוא. וזה הליל הסדר, זה הסדר שלנו. רבותיי, הקורבן הכי גדול זה זה. תקריב את עצמך לקדוש ברוך הוא, אח שלי. תתקרב אליו. איך מתקרבים אליו? לא, לא. אם תקפוץ יותר גבוה, זה לא תהיה יותר קרוב אליו. תעלה עם חללית לירח, אתה לא יותר קרוב אליו. זה לא מרחקים של, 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 פיזיים. זה פה. כמה שאתה יותר דומה לקדוש ברוך הוא, אתה יותר קרוב אליו. כמה שיותר מדבר איתו, כמה שאתה יותר קשור אליו, כמה שאתה מקיים את המצוות שלו באהבה ובשמחה ובכוונה, אתה יותר קרוב לקדוש ברוך הוא. לעשות את הדברים באהבה. וברור העולם יהיה איתנו, נזכה בקרוב לגאולה שלמה. אמר ברור העולם די לצרותינו, ישלח לנו משיח צדקנו, וכן יהי רצון ונאמר אמן.